קיבלתי את ערכת הננופן של פורמי. תראו איזה קיט מושלם. יש כאן את המכשיר עצמו, סרום חומצה הילורונית איכותי, ו5 טיפים מסיליקון להחלפה. העור שלי נראה קצת עייף וחסר חיוניות. בכל זאת, אני כבר בת 35. בדיוק בגלל זה אני כל כך מתרגשת לנסות את זה. הננופן משתמש בטכנולוגיה חכמה שמחדירה את הסרום לעומק העור. עד פי 20 יותר ממריחה רגילה. זה קורה בזכות הטיפים הסיליקונים שפותחים ערוצים מיקרוסקופיים בעור, ומאפשרים לחומצה ההילרונית לחדור ולמלא את העור בלחות. הננופן משתמש בטכנולוגיית ננו-סיליקון, מחדיר תכשירים לעומק של 0.1 מילימטר בעור ללא פציעה או כאב. סיימתי, והעור שלי מרגיש רענן ומלא לחות, כמו אחרי יום כיף, רק לעצמי. כדאי גם לכם לנסות, העור שלכם יודע לכם על זה.